אתה בטח תראה, אם תשאל אז הלב יענה. ובלילה בלילה, בשעות הקטנות התפילות הפשוטות מבקשות, בלילה בלילה לחכות לתשובות כדי למצוא סיבה לקוות, לחכות לתשובות כדי למצוא סיבה לקוות. הגעתי הביתה, נכנסתי לחדר. חייקה מדהים כבר אמרתי, נכון? כל הימים האלה הוא ככה לא מובן מאליו, כמה שהוא היה רגיש לסיטואציה ואפשר לי לכאוב. הוא הבין שאני בלידה, אומנם שלא ממש מתקדמת, אבל ככה נתן לי ספייס והרחיק את הבנות גם שלא יראו אותי כואבת. ניסיתי בין לבין לג'נגל, אבל רוב הזמן הוא היה איתן. והייתה לי שיחה עם הדולה. בשיחה הזו היא נתנה לי טיפ. היא אמרה לי, תנסי לכתוב לילדה או להגר. זה עבד לי בראש. אמרתי, אולי אני אעשה את זה באמת. ואז סיימתי לנקות, התיישבתי וכתבתי. לילדה של ההורים שלה. את נמצאת ברחמי מזה 9 חודשים. בעצם אני לא בטוחה שאני ממש זוכרת איך זה מרגיש בלעדייך. ביום בו הוחזרת לגופי, חייבתי לשמש לך כמארחת. לאפשר לך תנאי חיים אופטימליים ולזכות את הורייך בזכות הגדולה להיות הורים. לא תמיד הקדשתי לך את תמונות תשומת הלב. לעתים אף באופן מודע ניסיתי להתכחש לעצם קיומך. צחקתי לא פעם. והשתדלתי לשמור על פסון שבינך לביני אין שום קשר. אך יחד עם זאת, תחושת אחריות לרגע לא פסקה. הרצון להיות לך למערכת טובה, כונן בליבי כל העת, וגם אם לעתים הרגשתי מרוחקת, מקווה שזה יתקבל בהבנה. כולי תקווה שאין לך ובך כעסים עליי, ואם ישנם, מתנצלת. מקווה שהייתי ועודני לך בית נערי חם ונעים, כזה עונה על כל צרכייך. אני מנסה למצוא בכל ליבי את האיזון הדק בין להקשיב לצורך שלך להתקדם ולהתבסס בקצב הנכון לך, לבין המקום שלי להצליח להיות עם בנותיי בערב החג. מקווה שתמחלי לי על כך שאת לא כל הזמן במרכז, בעיקר ברגעים הללו. אשמח אם תצליחי להראות לי סימנים שיסייעו לי להבין מה יהיה עלינו. ואם זו לא חוצפה? אז אם את מרגישה כי זמנך הגיע, אנא בואי נצליח לעשות זאת יחד ביממה קרובה. אין לי צל של ספק כי הורייך בציפייה ענקית, וישמחו כל כך לחבוק אותך בערב החג. לצד המשפחה, באופן חגיגי ומיוחד, כשם שניתן לך, אביב, כסמל להתחדשות ופתיחת צוהר לחיים מלאי משמעות ועניין. ברגשות חיבה, לעד יישמר לך מקום בליבי, מערכת המרוקאית.